שלום וברוכים הבאים לכנס אי של ודאות, גמישות, התמסרות, נוכחות ויוזמה. שמי ריקרדו טרש, ואני חבר סגל בבית הספר לחינוך באוניברסיטת תל אביב, וגם כן חבר מייסד בעמותה המרכז לחינוך קשוב ואכפתי, עמותה שהקמנו יחד עם כמה חברים יקרים, רוני ברגר שנמצא איתנו היום, מוריה רוזנברג שהיום היא מנכ"לית העמותה שגם היא נמצאת איתנו היום, רבית בוגר ומתי ליבליך. והיום אנחנו נדבר איתכם קצת על עבודה בגנים, על תוצאות של מחקרים מאותה עבודה שאנחנו עשינו, ומוריה היקרה גם כן תדגים לנו קצת בגנים, ואני רוצה להציג את דוקטור רוני ברגר. אשר תחילה, רוני, אני רוצה שתספר לנו קצת בבקשה על התוכנית, תוכנית ההזמנה לנתינה, התוכנית שאנחנו מעבירים בבתי ספר ושגם כן נעשו עליה אדמות לעבודה בגנים. בבקשה, רוני. בהחלט. שלום לכם, אני שמח להיות כאן. ראו, אי-ודאות מעלה באמת את החרדה הקיומית, כמו שריק אמר, אצל ילדים זה מתבטא ביתר סט, מפני שהם עדיין לא פיתחו את יכולת הוויסות הרגשית ואת יכולת ההרגעה העצמית. ולכן פיתחנו את התוכנית הזאת. התוכנית עצמה החלה במוסד שנקרא Mind and Life, זה מוסד שיצר הדלאי למה, ובהשראה של הדלאי למה, שביקש שניצור תוכנית של אתיקה אזרחית, יצרנו תוכנית שנקראת Call to Care. Call to Care היא תוכנית שמשלבת פרקטיקות בודיסטיות של מיינדפולנס וחמלה, יחד עם למידה חברתית רגשית ועם כישורים פרו-חברתיים, כשהמטרה הכללית הייתה להעצים את יכולת התלמידים ואת היכולת שלהם להתייחס בצורה יותר אנושית האחד אל השני. אנחנו עשינו עבודות וחקרנו את את התוכנית הזאת בבתי הספר, החל מהחטיבה, חטיבת הגיל הרך ועד לתיכון, ומצאנו בעצם שיש השפעות חיוביות של התוכנית, הן ברמה הנפשית והן ברמה האקדמית. עכשיו, הסיבה שהחלטנו להכניס את התוכנית הזאת לגיל הרך, היא שאנחנו יודעים שבגיל הרך המוח הוא יותר גמיש, יותר פלסטי. וזה התהליך שבו הפונקציות האקזקיוטיביות, הניהוליות, מתחילות להתפתח. ולכן חשבנו להתחיל דווקא את התוכנית שם, כי כמו צקצוח שיניים שנעשה באופן אוטומטי בגיל הרך, כך היכולת להפעיל את המוח כשריר מתפתח בגיל מאוד צעיר, ואם אנחנו מכניסים אותו למערכת, הוא פועל באופן יחסית יעיל. אז אני רוצה להגיד כמה מילים על התוכנית וההתאמה של התוכנית לגיל הרך. זה בסדר, ריק? אפשר להתחיל את זה? בבקשה. אוקיי. אני אראה לכם קודם את התוכנית. אני מעלה את המצגת שלנו. זאת התוכנית, תקרא תוכנית הקן, קשיבות ונתינה, ויש בה בעצם, היא בנויה על עבודה של שלושה חודשים, שבה אנחנו מתחילים לתת את הכלים לגננות ולסייעות, ובתהליך הדרגתי הם מעבירים את הכלים לילדים. כשאנחנו מדברים על הגן, אנחנו מדברים גם על טרום חובה וגם על חובה, והרעיון הוא לקחת שלושה חודשים ולעבוד שבוע-שבוע, כשבחלק הראשון, בחודש הראשון, אנחנו עובדים יותר על הבסיס של התוכנית, שזה החלק של הקשיבות, ואנחנו עובדים, כמו שאתם רואים כאן, בשבוע הראשון על נשימה והשעיית תגובה, בשבוע השני גם אותו דבר, ככה מחזקים את התהליך הזה, והם עובדים גם במעגל, בתהליך שבו כל ילדי הגן נמצאים, וגם בקבוצות קטנות שבין 4-5, 4-6 ילדים, שבו הם מדגישים יותר את העבודה הספציפית, הם עוברים לנשימה וסריקת גוף, ממשיכים בעבודה יותר חושית, אני מניח שמוריה תדגים את חלק מהטכניקות שבהם אנחנו משתמשים, בחודש הבא אנחנו עובדים יותר על רגשות ומתחילים בזיהוי רגשות ומשם עוברים להבעת רגשות, עבודת גוף, והחלק היותר, הייתי אומר פה חברתי, מגיע בשבוע השלישי אחרי שיצרנו בסיס, ואנחנו עובדים על הכרת תודה, על טיפוח אמפתיה, גם על עמדה כלפי אחרים, ילדים כן יכולים לתפוס אחרים בצורה שונה אם מלמדים אותם, וגם על פרויקט קהילתי שנעשה בשבוע האחרון, בשבוע ה-12, שבו הילדים מוצאים תהליך קהילתי לעזור לקהילה. זה יכול להיות עבודה בבתי סקנים, שבהם הם מביאים
יצירות שהם עשו, זה יכול להיות ניקוי הסביבה. הרעיון עצמו זה ללמד ילדים להיות בקשב עם עצמם, לתת אכפתיות לעצמם וגם להעביר אותה לקהילה. אז זה פחות או יותר התוכנית ריק שבנינו. אני יכול לפרט, ואני מניח שמוריה תדגים קצת יותר על איך התוכנית הזאת באה לידי ביטוי בצורה קונקרטית. יש לי שאלה אליך, רוני. כיצד אתה חושב שהנושאים ותרגילים האלה שילדים מבצעים עוזרים להם להתמודד עם האי-ודאות שעליה אנחנו מדברים היום? ראשית, אני חושב שילדים צריכים ללמוד להרגיע את עצמם כשיש אי-ודאות בשטח. ואחד הדברים שאנחנו לומדים אותם זה נשימה וגלית, נשימה שמפעילה את המערכת הפרסימפטית ויוצרת הרגעה. זה תהליך שכל ילד יכול ללמוד, ואנחנו רואים שאנחנו נכנסים לגנים, איך הגן מתחיל להירגע כשהילדים לומדים לעשות את זה. הדבר השני שחשוב באי-ודאות, אני מניח, זה לדעת איך המציאות יכולה להשתנות ואיך להתאים את עצמך למציאות. בכדי לעשות את זה, אנחנו מלמדים ילדים לעשות את התגובה שלהם ולפעול לא בצורה אוטומטית. למשל, אם ילד אחד לוקח לילד שני איזה צעצוע, הוא יכול לפעול בצורה אוטומטית על ידי חטיפה מחדש או הקעה של הילד וכו'. מה שאנחנו מלמדים אותם זה להרגיע את עצמם, להשעות את התגובה, ואז אולי לפנות לגננת או לעשות דברים אחרים. זה קשור לחיי היום-יום, לא רק לחיי אי-ודאות, אבל באי-ודאות, כשהדברים לא ברורים, ילדים נמצאים במתח גדול יותר, ולכן התוכנית הזאת באופן הדרגתי מאפשרת להם קצת יותר להשעות את תגובתם, קצת יותר להירגע וקצת יותר לפעול בצורה מושכלת. אנחנו רואים את זה גם בגנים ושומעים את זה גם מהדיווחים של הגננות והסייעות. תודה. אז אני אשמח שתראה לנו קצת ממצאים מחקרים כדי להראות לעולם שאכן הדבר הזה פועל ואפשר למדוד בצורה אמפירית את התוצרים של התוכנית. בהחלט. אז תראו, אנחנו עשינו כמה מחקרים. מחקר ראשון שעשינו זה מחקר שבדק דווקא את ההשפעה של התוכנית על הילדים. ולקחנו כמה מדדים, חלקם מדדים שהם יותר מדדי קשב, וחלקם מדדים יותר של התנהגויות בין הילדים. זה מחקר אחד שעשינו, והמחקר השני שעשינו הוא דווקא מעניין, כי הוא קשור לאי-ודאות. ניסינו לבדוק מה קורה לגננות שעברו את התוכנית, כי הם בעצמם לומדות את הכישורים האלה. לפני הקורונה עשינו את זה, ואחרי הקורונה והשווינו את זה לקבוצה של גננות שלא עברו את התוכנית הזאת, עברו אולי תוכניות אחרות, לאחר הקורונה. אז אני אראה לכם קודם כל את המחקר הראשון. אז המדד הראשון שלקחנו זה מדד של קשב מתמשך, שנקרא CPT, כשאנחנו מראים לילד תמונה והוא לוחץ על מחשב כשהוא רואה ריבוע מסוים. הוא צריך להיזהר ולא ללחוץ שיוצאים ריבועים אחרים בצבעים שונים או צורות אחרות, ואנחנו גם מודדים את מהירות התגובה. עכשיו אני אראה לכם את התוצאות של הקשב, של מחקר הקשב. אז התוצאה הראשונה היא, קודם כל ראינו ש... אם אתם רואים כאן, ה-C2C זה call to care, הקו היותר יציב ולא מקווקו, והקבוצת הביקורת הייתה הקו השני. מה שאנחנו רואים כאן, שילדים שלפני התחלת התוכנית היו ברמה די גבוהה מקבוצת הניסוי, הקבוצה שבה עשינו את התוכנית, ויש ירידה משמעותית של רמת הפספוסים לאחר התוכנית, זה בסיום התוכנית. לעומת זה, הילדים דווקא מהקבוצה של הביקורת העלו את רמת הפספוסים שלהם, רמת הקשב שלהם ירדה. התוצאות הן מובהקות, ואני מניח שאחת הסיבות לכך שבסוף השנה הילדים פחות קשובים, דווקא הילדים שאנחנו עבדנו איתם היו יותר קשובים. נסתכל דווקא על התוצאות של הלחיצה הלא נכונה. זאת אומרת, ילדים בצורה אימפולסיבית לפעמים לוחצים. אנחנו רואים גם כאן ירידה משמעותית יחס של הקבוצה של הניסוי, הקבוצה של התוכנית, יחסית לקבוצה השנייה, ורמת המובהקות היא כמובן רמה גבוהה מאוד, אנחנו רואים הבדלים מאוד משמעותיים. והדבר האחרון זה זמן התגובה. גם בזמן התגובה ילדים למדו, אחרי שהם עברו את התוכנית, להגיב בצורה יותר מהירה ויותר מדויקת, יחסית לילדים
שהיו בקבוצת הביקורת. דרך אגב, הילדים היו בני 4-6, הם ילדים די צעירים. רק תיקון קטן, מה שאנחנו רואים בגרף האחרון פה, זה סטיית התקן של זמן התגובה, שבעצם זה מדד של קשב מתמשך. ככל שהקשב מתמשך יותר טוב, כך התגובות הן פחות או יותר באותו הסדר גודל של זמן. ילד שיש לו בעיית קשב, לפעמים יגיב מאוד מהר, לפעמים יגיב מאוד לאט, ולכן השוני שבזמן התגובות יגדל, ולכן ככל שהקשב המתמשך גבוה יותר, הסטיית התקן היא קטנה יותר, הזמן של התגובה הוא פחות או יותר אחיד, וזה מה שאנחנו רואים כאן בגרף השלישי. אגב, את המחקר עשיתי את חריק, אז, וזה המומחיות שלך, אז תודה שעזרת לי. בוא נמשיך הלאה. ניסינו גם לראות לא רק את המדדים על פי המחשב, רצינו לבדוק מה קורה בגן, ועשינו תצפיות. וכאן אנחנו רואים את התוצאות של התצפיות, אז מה שאנחנו צופים כאן זה תצפיות של התנהגויות פרו-חברתיות, התנהגויות פרו-חברתיות, למשל, עזרה לשני, חלוקה, וכאן אנחנו רואים את שלושת הקבוצות. יש כאן בעצם, הקבוצה הכחולה זה קבוצת הניסוי של התוכנית עצמה, הקבוצה הצהבהבה זה הקבוצת הביקורת שבה נעשתה תוכנית אקטיבית אחרת, תוכנית של אמפתיה, לא התוכנית שלנו, והקבוצה השלילית הירוקה היא קבוצה שבה לא ניתנה שום תוכנית. ואנחנו רואים כאן הבדלים משמעותיים בהתנהגויות החברתיות, במילים אחרות, ילדים שעברו את התוכנית, התנהגו בצורה הרבה יותר אמפתית לילדים האחרים שבגן. מדדנו גם תגובות רגשיות שליליות, וראינו הבדלים משמעותיים, אכן, בתחילת הדרך, הקבוצה שלנו היו בה הרבה יותר תגובות רגשיות שליליות, למשל פחי, תסכול וכו', ירידה מאוד משמעותית, שבקבוצות האחרות לא היו הבדלים גדולים. ואם אנחנו מסתכלים על התנהגויות אגרסיפיות, אנחנו רואים את אותו דפוס של ירידה מאוד משמעותית אחרי, בסיום התוכנית, בקבוצה של התוכנית עצמה, שהקבוצות האחרות גם הייתה ירידה, אבל לא כל כך משמעותית, וההבדלים הם די משמעותיים כאן, וכן בבעיות חברתיות. בעיות חברתיות, מדובר על ילדים שלא רצו לשתף פעולה עם אחרים, היו לבד ולא שיחקו, אנחנו רואים את אותו דפוס של שינוי משמעותי בקבוצה של התוכנית עצמה, יחסית לשני הקבוצות האחרות. ואני רוצה להראות את המחקר האחרון, זה המחקר שדיברתי עליו, זה המחקר שבו מדדנו את ההבדלים בין הגננות שעברו את התוכנית, אלה שנתנו את התוכנית לילדים, לעומת גננות אחרות מכל הארץ שלא השתתפו בתוכנית, כנראה עברו תוכניות אחרות, אנחנו לא בדיוק יודעים. ואלה ההבדלים. אנחנו מתחילים עם רמת הדיכאון, שימו לב, יש הבדל גדול ברמת הדיכאון בין הקבוצה הירוקה, שזו הקבוצה שלנו, קבוצת הכל תוקר, לעומת קבוצת הביקורת, הבדלים ברמת החרדה, רמת החרדה הרבה יותר נמוכה בצורה מובהקת, יחסית לקבוצות האחרות, וגם בדאגה התעסוקתית. הדאגה התעסוקתית נשאלו שאלות כמו, האם אתם מוכנות לחזור ולתפקד בגן, האם אתם מרגישות שזה יהיה אותו תפקוד שהיה לכם לפני תקופת הקורונה, ואנחנו רואים שהגננות שעברו את התוכנית, היו ברמה הרבה דאגתית, הרבה יותר נמוכה, יחסית לרמה התעסוקתית, של הדאגה התעסוקתית של הגננות האחרות. במילים אחרות, מה שאנחנו רואים שההשפעה היא לא רק לגבי הילדים, אלא גם לגבי רמת הרווחה האישית והנוכחות הלא דואגת של הגננות שעברו את התוכנית שלנו. מבחינה זאת, אני מאוד אופטימי לגבי היכולת של התוכנית לתת לגננות ולסייעות כלים כדי להתמודד בצורה מיטבית עם הילדים בגן, ולא רק ההשפעה על הקצה, על הילדים, שגם הם השתפרו במדדים שונים. תודה רבה, רוני. האמת היא שממש נמצאים מרשימים, והדבר המעניין הוא שבהחלט אנחנו לא רואים, כמו שאמרת, את התוצאות רק אצל הילדים. בעצם הילדים מקבלים את התוצאה, את ההשפעה בצורה ישירה ובצורה עקיפה. בצורה ישירה על כך שמתרגלים אותם, בצורה עקיפה על כך שהגננות הן גננות שהן פשוט פחות בדיכאון, פחות חרדתיות. ולכן הן יכולות לשקף את זה בהתנהגות שלהן עם הילדים, אשר שם הממצאים המשמעותיים והיפים, לפי דעתי, זה הממצאים החברתיים על ההתנהגות של הילדים עם שאר בני הגן. ריק, אני מוכרח להגיד לך, גם כשהיינו בביקורים בגן,
והיו מבקרים שונים שבאו לראות את התוכנית, קודם כל הם התפלו שילדים בגיל קוד צעיר יכולים לעשות מיינדפולנס, יכולים לתרגל את זה. והדבר השני, הגנים, אווירה בגנים הייתה שונה, הייתה הרבה יותר רגועה, נינוחה, זה ממש היה תענוג, באו מכל הארץ גננות כדי להבחין בשינויים שחלו בגנים האלה, שבהם עשינו את התוכנית. זה ממש מרגש, מרשים, ובהחלט כמו שאתה אומר, פשוט זה יכול לשנות את האווירה במדינה שלנו, שאנחנו כל כך צריכים את השינוי הזה ולהתחיל אכן עם הילדים הקטנים בצורה שהיא יותר מכבדת, מקבלת את האחר, אכפתית, והלוואי בשינוי הזה אכן יחלחל ליד ליד מהגנים, דרך בתי הספר, תיכונים והמדינה כולה. תודה רבה רוני. מוריה, אני אשמח שתדגימי לנו קצת, שהאנשים שרואים אותנו עכשיו יוכלו לקבל טעימה, אז רוני, אם תוכל להפסיק את שיתוף המסך, ואז נוכל לקבל את מוריה המקסימה, המלאך, ללא כתפיים, בבקשה, מוריה. טוב, אז עכשיו רק צריך לעמוד בציפיות. אז שלום לכולם, אני באמת אשמח לתת לכם איזושהי טעימה מהתוכנית, מתרגילים שאנחנו עושים עם הילדים בגנים. אני אגיד במאמר מוסגר שזה תרגילים שאני ממליצה לילדים בכל הגילים, עד גיל הזהב לעשות אותם, ואנחנו רואים שהתוצאות הן באמת לא שונות. אז אתם מוזמנים לדמיין שאתם כרגע חוזרים לשעת ריכוז בגן, או פשוט לתרגל בדיוק מהמקום שבו אתם. אז אנחנו קודם כל יושבים באופן זקוף. אפשר להזמין את הילדים לדמיין שכמו חוט של מריונטה מושך אותם מעלה. והגב הארוך מאפשר לחמצן להגיע עד למוח ולעשות באמת את העבודה עם המערכת העצבית שלנו. אפשר ממש להרגיש את ההתארכות מעלה, בעוד שכל הגוף יכול להיות כבד. הכיסא. אנחנו ניקח יד אחת מול הפנים ונטייל עם אצבע לאורך קו המתאר של הגוף בצורה הזאת. עכשיו כל פעם שאנחנו לוקחים שאיפה, האצבע עולה עד לקצה. כל נשיפה, אצבע יורדת עד לנקודת המפגש שבין האצבעות. שאיפה עמוקה מרחיבה את הגוף. ובנשיפה אצבע יורדת. ושוב, שאיפה עמוקה. ונשיפה. אם זה מדגדג מדי, אפשר לעשות ממש ליד, בלי לגעת. להרגיש את האוויר נכנס אל הגוף ויוצא. מעולה. אותו דבר נעשה על כף היד השנייה, והפעם מוסיף אלמנט של דמיון. דמיין שאנחנו יוצאים לטיול, דמיין שאנחנו מטפסים עם השאיפה עד לראש ההר, מסתכלים על הנוף בסוף השאיפה, ומוציאים את האוויר, ויורדים עד לעמק ירוק ופורח. ושוב, מטפסים עד לראש ההר, עוצרים לרגע להתבונן על הנוף ומוצאים את האוויר עד שלא נשאר את האוויר בגוף. יורדים אל העמק. ושוב, שאיפה. ונשיפה, הגוף מתרוקן, מתרכך. בשאיפה מרגישים איך הבטן מתמלאת עד הסוף. ובנשיפה מתרוקנת, לאט. פעם אחרונה נטפס על ראש הגבעה, נתבונן על הנוף, נחזיק רגע את האוויר בגוף, ונוציא בעדינות, בעדינות. כף היד אפשר להניח על מרכז הלב, יד שנייה עליה, או על הבטן. רגע אחד אפשר להישאר בעיניים עצומות. להרגיש את תנועת הנשימה העדינה מתרחבת, מתרוקנת. ממש כאילו הגוף שלנו היה בלון,
כשאוויר נכנס הוא מתנפח, כשהאוויר יוצא הוא מתרוקן. אולי זה זמן טוב לשאול את עצמנו שאלה, ולא לענות בקול רם, כדי שכל אחד ואחת יוכלו להקשיב פנימה. נשאל את עצמנו, באיזה צבע הגוף שלנו היום? אולי זה הצבע שאנחנו הכי אוהבים, אולי זה דווקא צבע שיפתיע אותנו. ניקח עוד נשימה עמוקה ונבדוק האם יש איזשהו רגש שמתלווה על הצבע הזה. אולי תחושה. רק נשים לב, אין תשובות נכונות ולא נכונות. רגע לפני שנסיים, נניח שוב את שתי הידיים על הלב אם הן עדיין לא שם. ננסה להיות קשובים ממש כדי להרגיש את דפיקות הלב. ונגיד תודה, פשוטה, ללב שלנו. לא משנה באיזה צבע הוא היום, לא משנה איזה תחושה או רגש מצאנו. פשוט תודה על זה שקמנו בבוקר. ניקח עוד כמה נשימות עמוקות. ובעדינות רבה אפשר לפקוח עיניים ולחזור אל החדר. תודה. אני רוצה להעיר רק הערה קטנה ולומר לכולם שהתהליך הזה שמוריה הדגימה בדרך כלל שאנחנו עושים בגנים אותו הוא הרבה יותר קצר, הוא הרבה יותר משחקי, הוא עם שפה מתאימה, וזה חשוב להגיד שהתהליך הזה מותאם לילדים. גם ילדים בגיל 4 יכולים לעשות אותם תרגילים. תודה. תודה רבה מוריה, תודה רבה רוני, ותודה לכם הצופים. ואני רוצה שתזכרו את הילד הקטן הזה שכולנו לוקחים בתוכנו, עד כמה חשוב לטפח אותו, להכיל אותו, לדאוג לו, ובכך לשמור על ההנאה ועל הכיף, כמו ילדים קטנים שיכולים ליהנות בצורה מקסימלית בזה הרגע, ואם יש משהו שהוא ודאי, זה היופי וההנאה שאנחנו יכולים לחוות כאן ועכשיו. תודה רבה, ושיהיה לכם יום טוב וחיים טובים.